היי, שלום. אנחנו בתחרות אוזני המן. יש לנו 3 קטגוריות שאנחנו שופטים לפיהם את המנה. קטגוריית טעם, מקוריות ואסתטיקה והגשה. והמנה הראשונה היא מנה של חן שמני, וזו מנה מאוד מיוחדת, כי זה לא אוזני המן בכלל, זה רביולי שנראים כמו אוזני המן. אז אנחנו הולכים לטעום את זה ולהגיד לכם מה אנחנו חושבים על זה. ליאתי? טעים, טעים. באמת? מפתיע? לא, טעים מאוד. הבצק קצת קשה, אבל טעים מאוד. וגם... אז אני אהיה רושפלד, או אני אהיה שני שאוכל ככה. אני אשתדל להיות מחל אנסקי, למרות שאני לא דומה לבחלל, זה לאה יותר. טוב, אנחנו נטעם. כשחושבים על זה, לאה באמת קצת דומה לחנדל. כן, רק לאה יותר יפה ממנה. רגע. איזה פרגון בין השופטות. רוטב מצוין, מילוי טעים. הבצק מעט יבש, אבל אולי בגלל שהוא הסתובב הרבה זמן בחוץ, אפשר לייחס את זה לזה, מענה מצוינת. טעים. הבצק צמיגי כמו קלמרי. עכשיו... טעמת קלמרי? סליחה, כמו קלמרי כשר. שזה נחמד, אבל קצת משתלט על הבטטה הטעימה. אם היה פחות בצק צמיגי וקצת יותר בטטה, היה משדרג את המנה, אבל כל הכבוד על המקוריות והתעוזה באמת מפתיע. הרוטב טעים. והרוטב טעים, כל הכבוד. מיכל, מצוות שמוליק, זה אוזני המן שלי. יש הרבה טעמים, פרק, שוקולד, חלבה וריבת חלב. בטעם מאוד. טוב, יש לנו פה אוזני המן של מיכל מנחם. אוזני המן ב3 מילואים של שוקולד, חמת בוטנים ופרק. ביקשו מאיתנו לחמם את זה דקה במיקרו כדי שזה יהיה קצת יותר רך. התחיל מלאה. איך היה? לאה נראית מרוצה כי היא לועסת. עכשיו יש לי משהו להגיד. מאוד טעים. בצק מעולה, פריך. זה מעניין, כי אני לא מחממת אוזני המן, אבל לחמם אוזני המן זה נשמע רעיון מעניין. זה הוסיף. זה הוסיף, זה ממש טעים. החימום לא הוסיף, מכיוון שהוא גרם לפרק להיות צמיגי, אבל הבצק פריך וטעים. אני פחות אהבתי את הבצק. הוא מאוד חולי. אתה ממשיך ללעוס אותו במשך כמה דקות ועדיין יש חול בפה. פחות הטעם שלי. מה זה? זה שוקולד? כן. נראה לי שטעים. זה עיגול כזה. אולי זה עיגול? לא, יש חמת בוטנים. שוקולד חמת בוטנים? יכול להיות. קודם כל זה טיפה מפתיע, אבל טעים, מתוק. והבצק באמת קצת חולי, אבל השוקולד עוזר לו להידבק. בואו נראה מה קורה פה. מבינים מה אני אומר? רואים איך אתה אוכל את העברה. במקום שול צריך להפתת את התחרות. התמרים גם נחמד מאוד. ואני אוהב את הפירוריות של הבצק. יש לנו פה בעיה. אין פה תמרים. יש פה פרק. לא, זה בטוח תמרים. תמרים? תמרים. פרק אבל. לא, מאמי, זה... לא, אין לנו תמרים פה. זה פרק. זהו, יש לנו בעיה שלנו. שופט? יש לנו בעיה שופט? שלא יכול להבדיל בין דברים לפרק. ואיפה היית שלימדנו מה זה תמרים ומחית תמרים? ברוסיה לא היה כל כך הבדל. ברוסיה אין תמרים, נכון, זה רק בערבה אצלנו. ברוסיה יש פירות יער, הרבה פירות יער. נכון, אין מנה בפירות יער. בכל מקרה היה לי טעים ואהבתי את החימום למרות שזה כבר התחרר. כל הכבוד. תודה. אז יש לנו פה אוזני המן של אלדד, לובטון, משהו כזה. לובטון. לובטון. אז הוא עושה עם ריבת חלב,
ובוא ניתן. את השפעת ניסיונות. אם את מתה, אנחנו לא ממשיכים לאכול. לא, אני נתחיל לי פשוט עם גל, וזהו, כל דבר הוא אוכל. זאת אומרת, זה לא... זה נכון, אני מוכן לאכול כל דבר לפחות פעם אחת. רגע, תשמעו מה לאה אומרת. איך? נחמד. אלנה, ניתן לנסות. נו, טיפה יבש. בצק לא טעים. טיפה יבש. אני אוהבת לימון, אבל הבצק מעט יבש. יש פה יותר מדי קמח בבצק. המילוי רטוב. ניסיון יפה. כן, אבל ניסיון יפה ככה לתת טוויסט של לימון בתוך... לגמרי. יסמין זנדני ממרכז הבנקאות. אני מכינה אוזני עמד צבעוניות. שיהיה לנו חג שמח וצבעוני. קודם כל, הדגשה מעולה. יש פה צבעוניות, יש פה מקוריות, יש פה מגוון של מילוי. גם האסתטיקה של הצורה קטנה מאוד. אסתטיקה. מאוד מדויקת. מאוד יפה. זה גם מודבק יפה, תראו למה זה לא זז. היא שמה שוקולד למטה. הבצק פה טוב יותר. כן, מעולה. פריך. הבצק טוב. הצורה מאוד יפה. עבדו פה הרבה מאוד על הצורה עם הסוכריות והדבקה. יוצא מן הכלל מבחינת הגשה. זה לא סוכריות, אני חושבת. זה לא סוכריות, זה בצק סוכר. מאוד טעים. למה יש אבעבועות כאלה על המנה? יש לו פריחה כזאת. האם יש לזה מסר? כן. האם אנחנו אמורים היא התחברה להיזהר? לפרויקט השמחה של הבנק הציבורי. נכון. אהבתי. כל הכבוד. אהבתי. כל הכבוד, יסמין. גם מאוד טעים. מאוד. אני שרה ממרכז המכירות. הכנתי לכם מכל הלב אוזני המן עם ריבת חלב על בסיס חמאה מלוכה ושוקולד. מקווה שתאהבו, שיהיה בתיאבון. אז הגענו באמת לשרה. יש פה חמאה מלוכה. בואו, אני קצת חוששת. לאה. מלוח קצת לא מסתדר לי. כן. לא, אני רק חייבת לציין לאכול כזה זה מאוד מאוד גדול. זה שווארמה. זה נכון. זה במקום ארוחת צהריים. זה נכון. בוא, זה יעזור לי תכף. מה, זה נוזל בפנים? לא, זה גם קשה, כבד, מנה כבדה. נותנת ביס ראשון כדי שאני אגיע ישר לרוטב. לא מסתפק. מה מלוח שם, אילנה? רק בבצק היא שמה קצת. וואו. שרה, אני ממש אהבתי אותם, כי הם סוג של יציאה, אף פעם לא ראיתי דבר כזה, וזה סוג גדול, וזה יכול במסעדה לבוא כזה כאחד כזה, ואפשר לקחת לזה איזה 20 שקל לאוזן. שלום, שמי ציון רובין, במרכז המכירות צוות כפיר. אני הכנתי כאן אוזני המן פרג ואוזני המן שוקולד. ציון הגיש פה אוזני המן עם פרג. נראה כאילו יש בצק דק כזה יותר עדין. הוא נראה בצק, בראית עין הוא נראה בצק מאוד יפה. ראיתי אוזניים כאלה בדיוק במאפיות בתל אביב, זה נראה קנוי, תכף נראה. מה קנוי? מה? האוזניים נראות כמו במאפייה, או שזה קנוי, או שהוא ביצע אותם. לא, רואים שזה לא מיוחד. לא, זה ממש מיוחד. בצק דק מאוד. אבל אני לא רואה פה פרג, אני רואה בפנים שוקולד. של הפרג. בצק מעולה. כן? הנה שוקולד, אני לא רוצה שוקולד. שלך שוקולד? כן. שלך פרג? שלי פרג והפרג מעולה. כן? בוא ננסה. רציתי לחלוק עם גל, אבל גל בדרך כלל לא. מכניס את הכל בבת אחת. אוזן המן יוצאת מן הכלל. ממש מצוינת. נמסה בפה, בצק פריך ודקיק. וואי, באמת? מילוי מעולה. ביי עוד אחד.
חברים, יש פה אוזן המן ענקית ואני הולך לקצוע אותה. אוזן המן של שרק. של שרק. וואו. וואו. יש פה קולות של... כאילו עכשיו שברת הקיר. עוגת אוזן המן. וואו, רגע. תראו מה יש בפנים. תראי כמה... זה פרק? לא. הוא אמר, אני חושב שזה תמרים ובננות, אם אני לא טועה. אנחנו תכף רגע, נראה. אז שנייה, אז בעצם... לא, זה לכולנו חמודה. לא, אז מה שבעצם היית אמרו להגיש זה כל אחד סלייס. לא, אז רציתי לסלוס את זה, כן. לסלוס את זה. לבלוס את זה. לבלוס את זה. וואו. תקשיבו, זו עוגה לא רעה בכלל. טוב. היא לא אוזן המן, זאת אומרת, היא בצורתה אוזן המן, אבל כשאתה אוכל אותה, היא עוגה. לירון, כל הכבוד, באמת אחת האוזניים הכי גדולות שראיתי בחיים שלי. סליחה שאני מדבר בקטעים. כן, אני חושבת שזה הכי גדול שאני ראיתי. אני ראיתי עוגות יותר גדולות. אוזני המן של ציון היו מעולות, אכלתי 2. אבל אני בכל זאת אלך עם יסמין, שהטעם שלה היה של האוזני המן מעולה, האסתטיקה של ההגשה והמקוריות עם האינפיניטי ועם היצירתיות, עם ההתחברות לקונספט השמחה, זה מה שלקח. אז המועמדת שלי היא יסמין. יפה. המועמד שלי הוא ציון. ציון עשה עבודה מקצועית באפייה. מבחינתי זה חשוב יותר שהוא הגיש את זה בצלחת קטנה, אבל כל אוזן המן מלמיליאן, מאשר להגיש כמות גדולה יותר, שזה פחות מבחינתי פרמטר שבשיקול הדעת. אני חושבת שציון, אם הוא אפה אותם בעצמו, יכול להיות קונדיטר מצוין, כי יש פה באמת שקלול של מוצרים ומצרכים בדיוק במידה הנכונה, ואנחנו נשמח כולנו לקבל את המתכון שלו. למה יסמין לוקחת? כי יש שם הכל, יש שם גם טעם וגם מקוריות וגם הגשה, התחברה לרוח הארגון, שמה שם שפריצים של שמחה ומילוי ממש טעים, האוזן פריחה. מה עוד צריך? כל הכבוד יסמין. מבחינתי לירון לוקח, גם בגלל הצורה המקורית שמעולם לא ראיתי כזה אוזן המן גדולה, גם הטעם של המילוי. זאת אומרת, הבצק הוא באמת בצק יחסית פשוט, אבל המילוי הוא מאוד מקורי, טעים, לא נתקלתי במילוי כזה באוזני המן, וזהו, וזה היה לי ממש ממש טעים. עוד המשתתפים, וגם הזוכים. לשנה הבאה באמת שילויות.